טוב. אני חובב גדול של מדע בדיוני. אבל כשאני שומע למשל על סרט חדש שיוצא, שכולל מסע בזמן, אני מתכונן להתאכזב. וכדי להסביר לכם למה, אני אנצל את זה שאני פיזיקאי ואתם קהל שבוי. אז אני יכול ללמד אתכם קצת על פיזיקה ועל מסעות בזמן ולראות מה אפשרי ומה לא. אז לסרטים האלה נחזור אחר כך, ובואו נראה סוג ראשון של מסע בזמן, וזה הסוג שאנחנו עושים כרגע. זה הסוג שבו אנחנו מתקדמים שנייה בכל שנייה, שעה בכל שעה. לא בדיוק הסוג מסע הזמן הכי מרגש, מצד שני הוא זה שמספק לנו את רוב ההרפתקאות שלנו יום-יום, אז בואו לא נזלזל בו יותר מדי. אבל בואו, לא לשם כך התכנסנו הערב, בואו נתקדם למסע השני. המסע מהסוג השני מגיע אלינו באדיבותו של אלברט איינשטיין ונובע מתורת היחסות של איינשטיין. ומה שמתקבל מתורת היחסות זה שזמן הוא לא מושג אבסולוטי. ובעצם הוא תלוי במהירות של מי שמודד אותו. לדוגמה, אם יש לי טייסת שטסה בחללית והחללית טסה במהירות קרובה למהירות האור, אז היא יכולה אחרי מסע קצר מבחינתה להגיע לעתיד שלנו. זאת אומרת, יעבור הרבה זמן מבחינתנו. בואו נראה את זה בדוגמה מספרית, אמיתית. אמיתית, תכף תראו את כמה אמיתית. נניח שאנחנו רוצים לטוס לכוכב הכי קרוב אלינו, לפרוקסימה סנטאורי, זה מרחק של 4 שנות אור. כלומר, לאור לוקח 4 שנים להגיע, 8 שנים הלוך חזור אם אנחנו זריזים. אם אנחנו מנסים לדמיין את החללית הזו וננסה לתת לה מהירות שהיא אפשרית היום מבחינה טכנולוגית, אנחנו נהיה בבעיה. השיא הוא, ככה למדתי מוויקיפדיה, הוא הצי של צוות אפולו 10, שהגיע ל-40,000 קמ"ש. זו מהירות מרשימה, אבל לא מספיק. זה עדיין ייקח משהו כמו 100,000 שנה לכיוון בקצב הזה, ואנחנו רוצים שהיא תעשה את זה קצת יותר מהר. אז בואו נדמיין לנו חללית שיכולה לנוע במהירות של 99% ממהירות האור. אז אם החללית נעה כמעט במהירות האור, מבחינתנו לחללית ייקח הזמן שאמרנו קודם. קצת יותר, כי נעה קצת יותר לאט, אז במקום 4 שנים הלוך ו4 שנים חזור, ייקח לה קצת יותר, בסך הכל 8 שנים, אבל זה הזמן מבחינתנו. מבחינתה עברה בערך שנה. זאת אומרת שהיא תחזור, היא הרגישה שעברה שנה, היא הזדקנה פיזיולוגית רק בשנה, אבל אם הייתה לה למשל אחות תאומה על כדור הארץ, התאומה כבר לא ממש תאומה שלה, כבר זקנה ממנה ב7 שנים. בואו נלך לדוגמה קיצונית יותר. אם אנחנו רוצים לעשות מסע למרכז הגלקסיה, זה כבר מרחק של 25,000 שנות אור. את זה אנחנו כבר לא נוכל לעשות עם החללית הדמיונית הקודמת, כי זה ייקח הרבה יותר מדי זמן, אנחנו לא רוצים שהיא תבלה במסע 25,000 שנה, או אלפי שנים. אז בואו נמציא חללית שטסה במהירות של 99.9999% במהירות האור. ואז מבחינתה זה ייקח רק 11 שנים, שזה לא מסע קצר, אבל אפשרי. אז היא תחזור תוך 20 ומשהו שנים על כדור הארץ, אם היא עשתה לא חזור, בינתיים יעברו 50,000 שנה. זאת אומרת, במסע של כמה שנים, היא הגיעה 50,000 שנה לעתיד. לקבל מושג, האדם הנאנדרטלי נעלם מכדור הארץ לפני בערך 25,000 שנה, אז כדור הארץ יהיה מאוד שונה אז. אז זה לגמרי מסע לעתיד. ויש צדיק אחד בסדום, נקודת אור בכל הסיפור הזה, הנה דוגמה לסרט שהציג מסע בזמן בצורה מדעית נכונה, זה בעברית הוא נקרא כוכב הקופים, Planet of the Apes, שבו יש צוות של חללית שהולכת לאיבוד בחלל, מגיעה לכוכב לכת שנשלט על ידי קופים, חכמים, מרושעים וכן הלאה, ורק בסוף הסרט, וסליחה אם אני עושה ספוילר למישהו, אבל היה לכם 50 שנה לראות את הסרט, בסוף הסרט הם מגיעים לחוף הים, זה עבר? עבר. מגיעים לחוף הים ומגלים את פסל החירות, קבור בחול, ובעצם מבינים שכוכב הלכת שהם הגיעו אליו הוא כדור הארץ, בעתיד, שבו הוא נשלט על ידי אותם קופי אדם. אבל בואו נעבור לסוג מסעות בזמן שבאמת מופיעים הרבה בספרות ובקולנוע, וזה המסעות בזמן שבהם נעים אחורה. לעבר, בדרך כלל אם זה נעים לעבר זה כדי לשנות אותו, להרוג את היטלר וכל הווריאציות של הדבר הזה. אי אפשר. וכדי להסביר למה אני מתכוון שאני אומר אי אפשר, אני צריך להסביר לכם על סוגים שונים של אי אפשר. יש אי אפשר שבעצם המשמעות שלו זה אסור. אי אפשר לאכול קינוח אחרי שמצחצחים שיניים. זה לא באמת שאי אפשר, אל תגלו את זה לילדים שלי, אבל אפשר. אבל אנחנו לא מרשים. יש אי אפשר טכנולוגי, למצוא חנייה בתל אביב,
לטוס לניו יורק בשעתיים. אם נפתח את הטכנולוגיה, נוכל לעשות את הדברים האלה אולי יום אחד. הסוג האי אפשר הבא הוא האי אפשר המדעי. למשל, לחיות לנצח בלי לחלות אף פעם. אנחנו עוד לא שם. אנחנו לומדים הרבה על מחלות, אנחנו נשמע על זה חלק גם היום, אנחנו מבינים יותר טוב את תהליך ההזדקנות, אבל אנחנו עדיין לא יודעים איך לעצור אותו, איך למנוע אותו. המדע שלנו היום לא מאפשר לנו לעשות את הדברים האלה. אבל יש אי אפשר אחד שהוא יסודי יותר וחשוב יותר מכל אלה, וזה האי אפשר הבא. מסעות בזמן סותרים את העיקרון הבסיסי ביותר של מדע בכלל ולא של פיזיקה, וזה היתרון של הסיבתיות. קוזליטי באנגלית, אתם קוראים לזה קוזליות בעברית, ואפילו איינשטיין מיודענו אמר, כל מדעי הטבע מבוססים על הנחת קשר סיבתי מלא בין אירועים. וזה המקום שבו מגיעה הסבתא ומביאה את הפרדוקס, כי בדרך כלל הצורה שבה הפרדוקס הזה מוצג היא בעזרת מישהו שנוסע אחורה בזמן ורוצח את סבתא שלו. בואו נעשה את זה בגלל קצת פחות אלים, דורס אותה בטעות. הבעיה כאן, הפרדוקס כמובן נובע מזה שאם הוא דרס את סבתא שלו, אז הוא לא ייוולד. ואם הוא לא ייוולד, הוא לא ידרוס את סבתא שלו. אז נדרסה או לא נדרסה, נולד או לא נולד, יש לנו פרדוקס. אין לנו באמת דרך טובה לחבר בין האירועים. ולך סבתא. הפרדוקס לא תלוי סבתא. כי אנחנו בפיזיקה לא, בדרך כלל לא מכניסים סבתות למשוואות. אנחנו מנסים לתאר דברים בצורה פשוטה, בעזרת חלקיקים והאינטראקציות ביניהם. אז נניח שיש לי חלקיק, נקרא לו חלקיק האם, כי החלקיק הזה הולך להתפרק. וכשהוא מתפרק, נוצר אחד התוצרים שלו, ואת התוצר הזה אנחנו מודדים במעבדה, בעזרת איזשהו מכשיר מדידה, ונוצר עוד חלקיק, זה החלקיק שציירתי פה באדום, ונניח שהחלקיק הזה הוא יכול לנוע אחורה בזמן. אם הוא יכול לנוע אחורה בזמן, אז הוא יכול גם במקרה, בעבר, לפגוע בחלקיק האם שלו. ואם הוא פוגע בחלקיק האם שלו, הוא יכול למנוע את ההתפרקות. ושוב, אנחנו עם בעיה. הייתה התפרקות, לא הייתה התפרקות. מדדנו במעבדה או לא מדדנו. אז אי אפשר. אז מה עושים בסרטים ובספרים? יש להם כל מיני פתרונות. פתרון אחד זה היקום לא מרשה פרדוקסי. מה זאת אומרת לא מרשה? איכשהו הקו זמן מצליח להתיישר, מזיז את הגיבורים שמאלה וימינה, ומאפשר בעצם ליקום להמשיך בלי פרדוקס. אפשרות אחרת זה יקום שכועס כשיש פרדוקסים. יש שוב כל מיני ספרים וסרטים שבהם קוראים אסונות גדולים במקום שבו חלילה מישהו פוגש את עצמו בעבר או איזשהו משהו כזה. אבל גם כששני הפתרונות האלה מופיעים, בדרך כלל, למעשה תמיד, לא נתקלתי בשום דוגמה אחרת, היוצר פשוט מתעלם מקיומם של פרדוקסים. כי סיבתיות, שהזכרתי קודם שהיא היסוד של כל מדעי הטבע, היא גם היסוד של סיפור. אי אפשר לספר סיפור שאין בו רצף סיבתי, שבו משהו אחד מוביל למשהו אחר. אז היוצרים שנופלים לבור הזה של לתאר מסעות בזמן, פשוט מתעלמים מהבעייתיות שעולה. עכשיו, אני רוצה בכל זאת לסיים בנימה קצת אופטימית את ההרצאה שלי. ואני אגיד את הדבר הבא, וזה שבכל יום המדע מציד אותנו קדימה, ובמהירות די מסחררת, ואני חושב שכולנו חווים את זה יום-יום. אם זה אנרגיה אפלה שאנחנו מגלים ולא מבינים, ואם זה מסה אפלה, כי אני אסטרופיזיקאי בכל זאת, רובוטים, לוויינים, התוחלת החיים שלנו שהולכת ומתארכת, יש המון דוגמאות, אז במובן מסוים אפשר להגיד שהעתיד כבר כאן, ויש לנו עוד הרפתקאות שמחכות. תודה רבה. נהניתם מהסרטון? רוצים לצפות בעוד הרצאה על אחד מתחומי המחקר באוניברסיטת תל אביב? פשוט הקליקו על אחד הסרטונים שמופיעים עכשיו על המסך.